טוב, מה נשמע כולם? אני הרגע סיימתי האמת את האימון ידיים המטורף שהיה. אני מצלם את זה בכוונה אחרי כדי להישאר מפוקס, לא לצלם דברים לפני האימון. קוראים לי נאורי, שלום לכולם. אני מפתח גוף בן 19.8, עוד רגע כבר בן 20. אני סיימתי לפני חודש את התחרות הראשונה שלי, אני מבסוט מאוד מהתוצאה. אני נחתי באזור החודש וקצת, לא בדיוק נחתי, אבל אתם יודעים, תקופת ריקאבר של פיתוח גוף. נחתי בעיקר מחומרים, אכלתי כמו שצריך. שמעתי יחסית על שייפ, כי אני לא בן אדם רעב בכלליות שלו, אלא אם כן זה במסה, ואז המים קצת משתנה. ואני בדיוק עכשיו נכנס לתקופת מסה, אנחנו בדיוק השבוע החזרנו סייקל. נחתי חודש מחומרים לגמרי, גם לא תיארתי לו כלום. פשוט לא הכנסתי כלום, נחתי לגמרי, והשבוע חזרנו לאימונים. אתם הולכים לראות את האימון ידיים הראשון שלי במסה. חייב להגיד, היה פה רק שתי תרגילים, לא בעצימות הכי גבוהה. אני יצרתי בחלק מהתרגילים לפני קשר, בחלק הגעתי קצת מעבר. שיחקתי עם זה לפי ההתאוששות שלי, כי אני מרגיש שהגוף עדיין עייף. אני עדיין על אחוז שומן מאוד נמוך, ואין מספיק אוכל עדיין, ואין מספיק התאוששות בגוף כדי להתחיל לחזור לעניינים יותר מדי מהר, ואני לא רוצה להתרוקן ולחזור אחורה יותר מדי, אז אני עוצר קצת לפני, כדי להחזיר את הגוף, כמו שנקרא בהסתגלות לאימונים, יש גם את עניין מערכת העצבים. קצת הגזמתי האימון, כי אתמול היה לי קצת יותר קלוריות, אבל מחר זה בסדר, יש לי יום מנוחה, אני אדאג לנוח טוב, לישון ממש ממש טוב, לנוח טוב, ויהיה בסדר גמור. אז עכשיו אתם תראו את האימון הראשון, די הרבה בלבולי מוח. זו הולכת להיות סדרה עד לתחרות הבאה שלי, שאנחנו מכוונים למאי 2027 או לאוקטובר 2027, זה פחות תלוי במצב שלי, זו הולכת להיות סדרת מסה ארוכה, אתם הולכים לראות את ההתקדמות שלי משבוע לשבוע. תירשמו, הולך להיות תוכן מעניין, הולך להיות גם פודקאסטים של פיתוח גוף, טיפים ממני, הכל. לקחתי פה פרי-וורקאוט, קרגולים, ויצאתי לאימון. היה אימון מאוד טוב. יאללה! מה? קדימה! יאללה! Let's go. Hey!
וואו! וואו!
אל תקפל מרתיקים הרבה. ריכוז. לא, תיישב את ידיים, תיישב למעלה, תעשה עכשיו. תעשה כבד לך, תעשה פחות. יש גם כזה. זה על מה לעשות את זה. עכשיו אני אעשה כמה פוזות, שתראו את המצב של הגוף. אני עדיין סוג של בשיא הפאמפ. אוקיי. ביום שבת אני מאמן רגליים אחרי הרבה זמן שלא. כן, אימנתי פשוט לא בצורה יחסית חזקה, גם בשבת אני לא יאמן בצורה חזקה. אמרתי לכם, אני חוזר בהדרגה. אוקיי, יש גודל. חשוב לי לשפר את כל הגוף השנה כמובן, אם לשמור על המיד סקשן. מי שלא יודע מה זה מיד סקשן, זה בעצם המוטל, לשמור את הצרה תוך כדי שמשיגים גודל ברגליים, בעיקר להתמקד באמסטרינג ותאומים, למרות שכל הרגליים שלי טובות, ולהתמקד וליצור קשיחות וכמה שיותר בגרות בישבן. בואו נעשה כמה פוזות, אני אדגים לכם. וואו, איזה פעם בידיים. בואו נעשה את הפוזה הזאת קצת יותר יפה, שימו לב.
עדיין מאוד מאוד קשיח וכתוב. כבר שבוע במהלך השבוע הזה, אבל עדיין לא הייתי מלא ככה, עדיין לא חזר הגודל, חזר הזה, והעדפתי לצלם אתכם שאני קצת יותר בשיא. כנראה ששבוע הבא אני אצלם גב או כתפיים, ויהיה מאוד מעניין, תירשמו, הולך להיות תוכן מאוד מעניין, אני מבטיח ששנה הבאה אני הולך לזכות אלוף האלופים, בעזרת השם, תאכלו לי בהצלחה, וזהו, זה הוולוג של היום, נשתמע.